הכנסת החדשה מאופיינת בריבוי של ח"כים חדשים. כדי שנכיר אותם עסקה התקשורת רבות בחשיפתם. ארוחות בוקר משותפות, ראיונות היכרות ובירות על הבר. השבוע בחר עיתון מעריב להציג לנו בדרך אקזוטית ומשעשעת את חבר הכנסת הטרי, טלב אבו עראר ממפלגת רע"ם-תע"ל. הכתבה שיתפה את הקורא בבעיה יוצאת הדופן של חבר הכנסת, שנאלץ לדברי העיתון לבחור את מי משתי נשותיו יביא לטקס ההשבעה בכנסת. אבו עראר, שהתקשורת התעלמה ממנו עד כה, זכה סוף סוף לסיקור עיתונאי, אך זה הצטמצם לכדי כתבה שטחית העוסקת בעיקר במצבו המשפחתי, עם אמירת אגב לגבי עברו המקצועי. כל זאת תחת כותרת צהובה, המתייחסת רק לסוגיית הזוגיות הכפולה. הציבור צריך לדעת מה עמדותיו ומה תרומתו של חבר כנסת נכנס בפן המקצועי. היינו מצפים מהתקשורת כי סוגיית הזוגיות השנויה במחלוקת תקבל התייחסות ראויה תוך שאלת השאלות הנכונות, וכי לא תהפוך לקוריוז.